חצי, רגע, סוללה שלי, אחד וחצי כתוב עליה. וכמה היא נותנת בפועל, בתוך המעגל? חצי ווט. זה פרזיט זה. לוקח ממני מתח. קוראים לזה התנגדות פרזיטית. אני לא רוצה שהיא תהיה. היא מבזבזת לי. תראו מה זה, היא לוקחת לי מתוך האחד וחצי, אחד ווט. זה הרבה. לוקחת לי 75, כמה זה? 66% היא לוקחת. זה המון. זה על הפנים. לכן אנחנו תמיד שואפים שהמקור מתח שלנו יהיה עם התנגדות פנימית אפס. שלא תהיה לו התנגדות פנימית, שלא יהיה פרזיט. זה פרזיט, לוקח לי מתח. מבינים? לא מבינים. אוקיי? אז בדרך כלל לציין את ההתנגדות הפרזיטית של משהו מסוים, מסוימים את זה באות R קטן. זה ככה נהוג. לכן אתם תראו תמיד שיש מקור מתח, ובתור אליו, בדרך כלל מציינים R קטן. מבחינתנו גם לא תקראו לזה ארכה, מה זה משנה? זה התנגדות, חלס, תפתור את התרגיל. אבל מה המשמעות הממשית של זה? זה התנגדות פנימית. שאלה קטנה, חבר'ה. אני רוצה, איך אני יודע שזה אחד אום? אפשר לחבר מד התנגדות לסוללה ולמדוד שזה אחד אום? מה, מה? לסוללה? איך אני יודע שזה שווה אחד אום, ארכה קטן? כן, אתה יכול לחבר. יכול למצוא את זה גם את הזה להם. אתה לא יכול בחיים לחבר מד התנגדות. תראו את המחברת שלך. כמה דפים אחורנית. למדנו מד מתח, מד זרם, מד התנגדות. מה כתוב על מד התנגדות? בלי מתח. בלי מתח! מישהו יכול לפתוח את הדור הזה בפנים ולנתק את הדבר הזה? לא. אין, זה לא מציאותי. אין דבר כזה. אז רגע, אז איך אני יודע שזה אחד, לא? אתה בחיים לא יכול למדוד את ההתנגדות. פיזית, תכלס, כאילו, מכה אחת, לא. אתה צריך לחבר את זה למעגל, למצוא, כן, למצוא את הזרם, כן? אתה יודע שהזרם פה 1 אמפר, וכאן 1 כפול חצי, כמה זה? חצי וולט. רגע, אבל כתוב לי על הסוללה 1.5, מסקנה, כן? כמה מתח הלך לי לאיבוד? 1 וולט. רגע, 1 וולט חלקי 1 אמפר, כמה התנגדות? 1 אום. ואם אני אבדוק זה... רואים, כאילו אני עושה סיבוב כזה, נסיעה ככה, אבל אין לי ברירה אחרת. מי שיחבר את האומטר לסוללה, הוא יקבל תוצאה לא נכונה. אתה לא היית בשיעור, תשתים את החומר. לא, אבל אם אתה שם... האומטר, כאילו יש לו מטר משלו. בדיוק, זה מה עשית? חיברת פה 9 וולט. לא שווה. מעגל שונה לחלוטין. מבינים עכשיו? כן, אבל אם אתה שם ישר עליו ולמודד את הזרם, ישר לסוללה. איך תשים עליו? כמו שעולם, הנה. עכשיו אתה איך נראית סוללה רגילה? לא, אתה צריך לנתק לו. מה אתה חושב? שאם תעשה צילום אקסטרה, אתה תראה פתאום נגדון קטן שמחכה לך, שים עליי... לא, לא, לבדוק את הזרם עליו, אתה לא יכול? איך נראית זרם? כמו שאתה אומר, בטור. מה, איך? נכון, נכון. שעבור דרכו, סליחה, אני בודק גם. בסדר? אתה לא יכול בחיים. אתה צריך תמיד דרך איזשהו מעגל. זה טעות נפוצה. לא ניתן לדעת התנגדות פנימית ישירות. צריך בעקיפין. בואו נחזור לשאלה שלה. רגע, אבי, כאילו בשאלה, לגבי השאלה, רשום שממש בהתחלה, שהמקור המתח הוא 60 וולט. מה? עוד לא קראתי את זה, רגע. לא, אבל שנייה, אני רק רוצה להבין את ההר הקטנה. זאת אומרת, ההתנגדות של ההר הקטנה לוקח מה-60? זה הכוונה? לא, הוא כתב E שווה 60 וולט. E זה נטו זה. אז מה הר הקטנה לוקח? טוב שאת אומרת. תראו אחרי משהו. יש לי סוללה של דורסל. יש סוללה של דורסל. זה 1.5 וולט. זה E. זה נטו הקאם, אני תמיד מסמן E. כן. זה מה שהערתי מקודם על השאלה שלו במען. כאן זה הר קטן. על R קטן יש גם מפל מתח. רואים, נגיד, ניקח את הדוגמה שלנו, זה 1 אום, אז יש פה, בדוגמה, 1 אמפר. אוקיי? כמה המתח עליו עכשיו? 1 כפול 1. אולי מבינים למה החטא שלו בצורה כזאת? כן. הוא מתנגד. מסכימים? עכשיו, החיבור, הרי הדורסל שלי, כן? בתוך הדורסל יש כאילו את הדבר הזה, מבחינתי הדקים, הנה, הגג של הדורסל זה פה, והתחתית זה פה. כשאני
עמדות, את המתח על הדורסל, כשזה במעגל, כשהיא עובדת, כשזה ככה, מה אני עמדות? אחד וחצי, פחות אחד, אני אקבל רק חצי וולט, לזה קוראים מתח הדקים. מסמנים את זה בתור U. לכן יש הבדל גדול בין U לבין E. E זה נטו. זה כאילו, סליחה, E, טעות שלי, E זה הברוטו, זה האחד וחצי, וה-U זה בקיזוז מפל מתח על התנגדות פנימית. אם נגיד זה מקור מתח אידיאלי, אז מה, כל התרגילים שלנו על הפעם? אז E ו-U, מה יוצאים? אותו דבר, אבל זה מקרה פרטי. למה כל הזמן להכניס את מה שלמדו בתיכון? עושים שכל המקרים, כאילו אתם חושבים שכל החיים זה מקרה פרטי? זה לא נכון. עד רבה, צריך לראות מה הכללי, אחרי זה יש מקרה פרטי ש-E שווה U. נו, so what? אז איך יש לנו... איך זה קורה באמת, אבי? אז איך במקבילים שווה? איך ב? במעגל מקבילים שווה. מקבילים, תשים למה אני כתבתי, E שווה UR1, שווה UR2, שווה U, על מי כתבתי? על נגדים. לא כתבתי מתח הדקים במעגל מקבילים. תבדוק. מתי זה קורה? שמה? ש-U שווה ל-A. הרגע אמרתי, שאין לך התנגדות פנימית. לא, אבל באמת. אין לך פרזיט שלוקח. במציאות. במציאות זה קשה מאוד. אתה מתקרב לזה. אתה לא מגיע לזה בחיים. תמיד יהיה משהו שלו. אתה יכול להגיע... גם אם נגיד תשיג מקור מתח, שילמת עליו $5,000. אין התנגדות פנימית. מה אתה עושה? אבל החוטים שלך, ריבונו של עולם. החוטים עצמם הם מהווים התנגדות פנימית, שמחוברים בטור, גמרנו. אז אם באמת... דרך אגב, היה לנו דווקא מהכיתה שלו. היה אחת שנה שעברה, העבודה שלו, יש מי שיודע, במערכות סטריאו, יש קוראים חוטים מוזהבים כאלה, כדי שיהיה ככה איכות יותר טובה. אני קניתי כאלה. אנחנו נלמד גם בלי נדר למה זה חשוב, יש לי מושג של העברת הספיק מרבי. עקרונית, זה אם היינו רוצים את האיכות האמיתית, האורגינלית, צריכים כאלה חוטים לא מוזהבים, חוטים מזהב ממש. זה יקר. מי קנה חוטים כאלה? כמה שהוא פריק של מוזיקה, זה יקר נורא. אז מה עושים? מה זה כל המערכות של הלדים האלה? זה לא לדים, זה שפופרות, נעזוב את זה עכשיו. מה עושים? לוקחים בתהליך כימי מסוים, תהליך כימי ושדה מגנטי, זה נראה לכם שיטה שקופיות. לוקחים... תבין, לוקחים נחושת. כן, עם ה... נחושת זה יחסית זול. בצלילים האלה. מפציצים את זה בקרינה. מפציצים את זה בקרינה בתהליך מסוים, ואז אתה משנה את ה... נקרא לזה את ההרכב הכימי של הנחושת, ככה שמה שהיא נהיית דומה לזהב בקטע החשמלי. משפים את זה עכשיו, תשים איזה גורמי. דומה לזהב? מה זאת אומרת? מראה חיצוני או מולקולה? זה גם קצת נראה לך במראה החיצוני. אבל מבחינת המוליכות החשמלית שלה, היא נהיית לך כמו של זהב. ואז מה אתה מרוויח? יש לך חומר יחסית זול, אבל נושא לך את האפקט כמו של... ההתנגדות הסגולית משתנה כאילו? כן, כן. ממש? כן. זה מה שזה עושה, משנה התנגדות סגולית. אתה משנה את הרוב של החומר. שנית את האור. ועושים לניקל פעמים. אוקיי? ואז מה? אתה קונה, זה עולה יותר כסף מסתם נחושת. ופחות מזהב. ואתה מרוויח חוט שעושה כמעט את אותה עבודה, במחיר הרבה יותר זול. אז אם באמת מישהו ישקיע מקור מתח, $5,000, קבלים כאלה מוזרים, נו, אולי יגיע ל... שזה אולי מגיע לאידיאלי. אבל בחיים האמיתיים... מי קונה? תמיד יהיה לך התנגדות, מה שכן, אתה יכול אולי להזניע, דוגמה, אם כל הנגדים שלך במעגל לפחות 1 קילו אום, 1 קילו אום, 10 קילו אום, קילו זה כפול אלף, כן? ויש לך התנגדות פנימית של חצי אום. זה לא קריט. בחייך. חצי אום מול 1, אפילו מול הכי קטן, 1 קילו אום, זה אלף וזה חצי, חצי אום, בחייך, זניח. כאילו, אתה אומר, לא מתעסק עם זה. אבי, אבל אפשר במערכות עדינות, אפשר להוסיף טיפה את המתח. במערכות מה? במערכות עדינות, כאילו, אפשר אולי להוסיף טיפה את המתח, כמו שאתה אומר. שמה? ואז... בצד זה כאילו, כן.
זה מה שהחולצה לנו עליו עושים. אם למשל, הנגד הזה בכדי שהוא יעבוד כמו בן אדם,